בנצי ארגן לנו עכשיו שלב עינויים, ואפילו בלי בושה הוא חיבר אותנו לחשמל. לאהבה, מה הראשי תיבות לאהבה? לנצח. לנצח, אחי. אחי, אחי. בזכור, לא יודע. לאהבה, מה הראשי תיבות של אהבה? לנצח. הומופובים, מפחדים. מגולדשטיין. מה זה לאהבה? למניעת התבוללות בארץ הקודש. אה, בארץ הקודש. היית מוכן לצאת עם ערבייה? אולי לוסי אריש, נחמל. עודה, משרדות הסמדה. יפי, זכותנו. מה יש לבנצי גופשטיין עכשיו ממני? מה זה כאילו, חשמל הוא מחבר אותי? מה, הוא מתנקם בי על מה שעשו לו בגלל מה שהוא עשה לערבים, כשהם עשו בגלל בכלל שהוא בא לגור שם, ואז הוא עשה, זה סכסוך של אלפי שנים. למה מחשמלים אותי בסוף? אני לא בעסק.